פי תמה זכור, לה אצטרך להתקדשה, דעה מיני נפקין כל קידושין דעלמה, לה ואחי דעה דעה אצטרך להתקדשה ביממה, ודעה אצטרך להתקדשה בליליה, וכל קידושין נתנים לו ישראל לבטר, מתקדשן בקידושי דקודשה בריחו, כבד את אביך ואת אמך, בכל זיני עיקר, למחדלון בעובדי דחשרן, כמה דעה תמר, גיל יגיל אבי צדיק ודעה יהיו יקרה דעבוי ודעימה. ואם תאמר זכור לא צריך להתקדש, שער ממנו יוצאים של הקדושות של העולם, לא כך, שער זה צריך להתקדש ביום, וזה צריך להתקדש בלילה, וכל הקידושים נוטלים אותם ישראל אחר כך, ומתקדשים בקדושות של הקדוש ברוך הוא, כבד את אביך ואת אמך, בכל מיני כבוד לשמחה במעשים כשרים, כמו שנאמר, גיל יגיל אבי צדיק וזהו כבוד אבי ואמו. כבד את אביך ואת אמך, כבדהו בכסות נקייה, דהיינו כנפי מצווה. כבד את השם מהונך דה תורה ומצוות הדה עוד הכתיב, אורך ימים בימינה, משמאלה עושר וכבוד, דעני לב יהיו ברנש. אלא מן התורה ומן המצוות, אשתמודה דוותר דאוקמוה, מראה מתניתין, אין אני אלא מן התורה ומן המצוות, דאותרה דברנש אורייתה ומצוות. כבד את אביך ואת אמך, כבדהו בכסות נקייה. דהיינו כנפי מצווה, כבד את השם מעונך זו תורה ומצוות וזו שכתוב, אורך ימים במינה בשמאלה עושר וכבוד, שאין אדם אני אלא מן התורה ומן המצוות. נודע אחר שבערו הבעלי המשנה, אין אני אלא מן התורה ומן המצוות, שאושרו של אדם תורה ומצוות, ומשום כך כבד את אביך מעונך. ובגינדה כבד את השם מעונך ואלה תשתדל בהורייתה כדי להתגדל בה כמה דעו כמו חבריה ואל תעשה מטרה להתגדל בהם ולא תאמר אקרא בעבור שיקראו לי רבי אלא גדלו להשם איתי כבד את השם מעונך כבן דיו חייב בעיקרה דאבוי ואימה בגינדה כבד את השם מעונך ואלה תשתדל בהורייתה כדי להתגדל בה בגין דאיו ואל תלמד את התורה בשביל להתגדל, ולא בשביל שיקרו לך רבי, אלא בשביל שם השם, כבד את השם מעונך, כבן שחיה בכבוד אבי ואמו. בגין דיום משותף מטרין טיפין, דמינו נוצר ברנש, מטיפה דאבוה, חיוורו דעינין וגרמין ואיברין, ומטיפה דימי שחור די בעינין, וסערה ומשכה ובשרה ו... רביעו לבאורייתא ועובדין תבין, משום שהוא משותף משתי טיפות שמהן נוצר האדם, מהטיפה של אביו לובן העיניים והעצמות ואיברים, ומטיפה של אמו השחור שבעין ושיער ואור ובשר, ומגדלים אותו בתורה ומעשים צובים. דברנש חייב ללמד בנו תורה דכתיב, ושיננתם לבניך, בעילה אוליף לאורייתא ופיקודין, כאילו עביד לפסל. ובגין דה לא תעשה לך פצל, ועתיד להיות בן סורר ומורה, ומבזה אבוי ואימה. וגוזל מיני כמה ברכן, דהויל ויהו עם הארץ, חשיד יהו על כולה, ואפילו על שפיכות דמים, וגילוי עריות, ועבודה זרה. דמן דהו עם הארץ, ואזי לאתר דלה אשתמודהון לה, ולה ידע לברכה, חשיד נינן לה, דהיו עובדי עבודה זרה. שאדם חייב ללמד בנו תורה שכתוב ושיננתם לבניך, ואם לא לימד אותו תורה ומצוות כאילו עשה לו פסל ומשום כך לא תעשה לך פסל, בעתיד להיות בן סורר ומורה, ומבזה אבי ואמו וגוזל ממנו כמה ברכות שאויל והוא עם הארץ, הוא חשוד על הכל, ואפילו על שפיכות דמים וגילוי הרעיות ועבודה זרה, שמישהו עם הארץ והולך למקום שאין מכירים אותו, ולא יודע לברך, חושדים אותו שהוא עובד עבודה זרה. כבד את אביך כמד עת אמר, כבד את השם מעונך, מעונך מממונך, מהונך, מכינך, בחדווה דניגונה, למכדי ליבה דה דה, בחדווה דליבה, כגוונה דה ניגונה דכל אלמה. עובדין דחשרען דהו ברא, חדה ליבה דעבוה ודאימה, מעונך מממונך לכל מה דצטריכו, כבד את אביך כמו שנאמר, כבד את השם מעונך מעונך מממונך, מעונך מחינך בשמחת הניגון לשמח הלב, שהרי זו שמחת הלב כמו זה הניגון של כל העולם, מעשים כשרים של אותו בן משמח לב אבי ואמו מעונך מממונך לכל מה שצריכים. כגוונה דברנש עוקר לקודשה ברכו, אך יצטרך לאבא ולאמא. בגין דשותפותה חדה איתלון בקודשה בריחו עלה. וכמה דצטרך למתחה לקודשה בריחו, אך יצטרך למתחה לאבוה ולאמה, ולהכיר לון כחדה בכל זיני עיקר. כמו שאדם מכבד את הקדוש ברוך הוא, כך צריך לכבד אב ואם.
משום שיש להם שותפות אחת עם הקדוש ברוך הוא עליו. וכמו שצריך לפחוד מהקדוש ברוך הוא, כך צריך לירא מהאבי ואמו לכבדם כאחד בכל מיני כבוד. למען יאריכון ימיך, מגין דאית יומין לאלה דתליין בהאו חיי ברנש בהאי אלמה, ועוקים לעלילון יומין דברנש בהאו אלמה לאלה וכולו קיימין כמי קודשה בריחו, ובהוא אשתמודען חיי דברנש. על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך, הבטחותה להתהניה בספקלריה דנערה ורזה דה על האדמה, דה אספקלריה דנערה בינון יומין אלאין ודנערין מגום הבועה דחונה. למען יאריכון ימיך, משום שיש ימים למעלה שתלויים בהם חיי האדם בעולם הזה, ובארנו על אותם ימים של אדם למעלה באותו העולם, וכולם עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, ובהם לא דעים חיי האדם, על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך, הבטחה להנות בספקלריה מהירה. וסוד זה על האדמה, זו הספקלריה המהירה באותם הימים העליונים שמהירים מתוך המעיין של הכל. מה ישנה בלין תרין פיקודין דאורייתא, נכתיב בהו למען יאריכון ימיך, בדה, ובשילוח הכן אלא תרין פיקודין אלין, כולאו תליין לאלה, אבא ואמא, רזה דזכור ושמור כחדה. ובגין כך כתיב למען יאריכון ימיך, ובשילוח הכן דכתיב, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך למען יטב לך. רזה דאלמה אילה דלה את יאיב ברשו להסתכלה וצריך לשלח מגו שאלתה והסתכלותה בה. מה שונה בשתי המצפות הללו של התורה שכתוב בהן למען יאריכון ימיך, בזה ובשילוח הכן, אלא שתי מצוות אלה כולן תלויות למעלה והם סוד של זכור ושמור כאחד. משום כך כתוב למען יאריכון ימיך, ובשילוח הכן שכתוב שלח תשלח את ההם ואת הבנים תיקח לך למען ניטב לך. הסוד של עולם העליון שלא ניתנה רשות להסתכל בו וצריך לשלח מתוך שאלה והתבוננות בו, ואת הבנים תיקח לך תכתיב, כי שאלנה לימים ראשונים מקצה השמיים ועד קצה השמיים, אבל לאלה מקצה השמיים שלח תשלח מרעיוניך למשאל. ואת הבנים תיקח לך שכתוב, כי שאלנה לימים ראשונים מקצה השמיים ועד קצה השמיים, אבל למעלה מקצה השמיים שלח תשלח מרעיוניך לשאל. ובדה כתיב למען יטב לך וארכת הימים, למען יטיב לך לה כתיב אלא למען יטב לך, ויאריכון ימיך לה כתיב אלא וארכת הימים, למען יטב לך הוא אתר דעותיו לכולה והוא אלמה דסותים וגניז, וארכת הימים כמה דכתיב תיקח לך ברשותה דברנש יהיו. ובזה כתוב למען יטב לך וארכת הימים, לא כתוב למען היטיב לך אלא למען יטב לך, ולא כתוב יאריכון ימיך אלא והארכת הימים. למען ניטב לך אותו המקום שמטיב לכל, והוא הלום הגנוז והנסתר, וערכת הימים כמו שכתוב תיקח לך זהו ברשותו של האדם, ואי הזדמן לעובדה ויכוון בזכאה יהיו, ואף על גב דלה מכוון בזכאה יהיו. דעביד פיקודה דמרה, אבל לה התחשיב כמה דעביד ראותה לשמה, ויכוון בה בראותה דסתכלותה ביקרה דמרה, כמה דלה ידע למסבר סברה, דעה בראותה תליה מילה לשמה, ובעובדה דלתתה לשמה, הסתלק עובדה לאלה, ויתתקן כדקה יאות. ומזדמן לו מעשה ויכוון בו צדיקו, אף אגב שלא מכוון בו צדיקו, שעושה מצוות אדונו, אבל לא נחשב כמי שעשה רצונו לשמה, ויכוון בו ברצון של הסתכלות בכבוד ריבונו. כמי שלא יודע לסבור סברה שהרי ברצון תלוי הדבר לשמו, ובמעשה שלמטה לשמו מתעלה המעשה למעלה ומתקן כראוי. כגוונה דה בעובדה דגופה, התקן עובדה דנפשה באור ראותה דעה קודשה ברך ובעי ליבה, וראותה דברנש ואפילו אחי אילב תמן ראותה דליבה דיו עיקרה דחולה. על דה צלה דוד ואמר ומעשה ידינו כוננה עלינו, דעלת כל ברנש חכים לשוואה ראותה וליבה לתקנה כולה ויעבד עובדה דמצווה, ועל דה צלה צלותה דה ומעשה ידינו כוננה עלינו. כמו זה, במעשה של הגוף נתקן מעשה הנפש באותו הרצון, שהרי הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב והרצון של האדם, ואפילו כך אם אין שם רצון של הלב שהוא עיקר הכל, על זה התפלל דוד ואמר ומעשה ידינו כוננה עלינו, שהרי אין כל אדם חכם לשים רצון בלב לתקן הכל ויעשה מעשה של מצווה, על זה התפלל תפילה זו ומעשה ידינו כוננה עלינו. מהי כוננה? עלינו כוננה ועדכן תיקונך לאלה כדקה יאות. עלינו אף על גב דלת ענן ידעה לשוואה ראותה
אלא עובדה בין חודוי מעשה ידינו כוננהו למען להאו דרגה דצטריך להתקנה כוננהו בחיבורה חדה באהבהן ומהווה מתתקנה בהון בהי עובדה כדקה יאות. מה זה כוננה עלינו? כוננה בהתקן תיקונך למעלה כראוי עלינו אף על גב שאיננו יודעים לשים הרצון אלא מעשה לבדו. מעשה ידינו כוננהו למי? לאותה דרגה שצריך להתקן כוננהו. את מי? בחיבור אחד באבות להיות מתוקן בהם במעשה זה כראוי. ורסינן בזוהר מן דאחיד ואורייתא שמחה לה ומחזקה לה על יריחוי דלה אסתה לימינה ולשמאלה. זכאין אינון ישראל דקודשה ברכו יהב לנו ראיתה לגלה אלון רזין אלאים עליהו כתיב ואתם הדבקים בשם אלוקיכם. גורסים בזוהר מי שאחוז בתורה סומכת אותו ומחזיקה אותו על יריחו שלא יתה לימין או לשמאל. אשריהם ישראל שהקדוש ברוך הוא נתן להם תורה לגלות להם סודות עליונים עליהם כתוב ואתם הדבקים בשם אלוקיכם. ותחת זה כתיב קודשה ברכו ראיתה לישראל ראשים לה ברזד ישמע קדישה אמר אנוכי השם אלוקיך ברזד החזד אברהם אחיד בה ולקבלה מצוות עשה ברזד תפקידה תפקידתה כמיתה לפקיד קודשה ברכו לאברהם מצוות עשה הבא דכתיב לך לך מארצך ובגין כך חושבן מצוות עשה רמח כחושבן אברהם לא אליך אלוהים אחרים ברזד גמורה דאחיל ביצחק דכל אינון אלוהים אחרים בינון שרחין ממנן מסתרי ענקין וכן עשיו דכל אינון ממנן דילה דהה יצחק במצוות לא תעשה אחיד בתפקידתה כמה הייתה דילה מצוות לא תעשה עבד יכתיב אל תרד מצרימה. בוא ראה כאשר נתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל רשם אותה בסוד השם הקדוש אמר אנוכי השם אלוקיך בסוד החסד שאברהם אחוז בה וכנגדו מצוות עשה בסוד זה הציווי ראשון שציווה הקדוש ברוך הוא את אברהם ומצוות עשה הייתה שכתוב לך לך מארצך ומשום כך חשבון מצוות עשה רמח כחשבון אברהם לא אליך אלוהים אחרים בסוד הגבורה שאחוז ביצחק שכל אלו אלוהים אחרים ואלו השרים הממונים מצדו יניקתם וכן עשה וכל אלו הממונים שלו שרי יצחק אחוז במצוות לא תעשה והציווי הראשון שלו מצוות לא תעשה הייתה שכתוב אל תרד מצרימה ומצוות לא תעשה מסתרה דדינה כעתה דה מענישין לברנש כד עבר עלה ובגין כך חושבן מצוות לא תעשה ברזה דדרגה דילה ברזה דשסה לקבל יומן דשמשה דנאיר מסתרה דגבורה עדה עוד הכתיב כצאת השמש בגבורתו ומצוות לא תעשה מצד של הדין בה שהרי מענישים לבן אדם כאשר עובר עליה ומשום כך חשבון מצוות לא תעשה בסוד שדרגה שלו בסוד של שסה כנגד ימות החמה שמאיר מצד הגבורה זהו שכתוב כצד השמש בגבורתו לא תישא ברזה דגבורה ותפארת דקרי אמת ויקרי בה יעקב שלמה ויעניק תרין חולקין מצוות עשה ומצוות לא תעשה דעוד הכתיב יעקב אשתם יושב אוהלים ועל וכל סיטרין לחכמה ולדינה למצוות לא תעשה ולמצוות עשה ויקרי שלים בגין דשבועה משלמה עתיה לא תישא בסוד הגבורה שתפארת שנקרא אמת ונקרא בה יעקב שלם ויונק שני חלקים מצוות עשה ומצוות לא תעשה זהו שכתוב יעקב אשתם יושב אוהלים ועולה לכל הצדדים לרחמים ולדין ולמצוות לא תעשה ולמצוות עשה ונקרא שלם משום ששבועה משלם באה ועל דה ברזה דעשה ולא תעשה כמה דאי לא תעשה כד אי לשיקרה אך אי מצוות עשה כד אי באמת דכתיב ונשבעת חי אדוני באמת במשפט וצדקה וכתיב ובשמו תשבע זכר יותר מהשבת לקודשו ברזה דברית דהו יסוד דאחיד ביוסף ועל דה יקרה שבת דהה יוסף כל יקרה שבת נמי כל דכל אינוגה ותפנוקה נפיק מיני לקיימה על מין כולהו ועל דה שבתה כללה תעשה ולא תעשה בגין דיוסף נמי בוחרה דנטיל תרין חולקין ועל זה בסוד של עשה ולא תעשה כמו שהיא לא תעשה כאשר היא שקר כך היא מצוות עשה כאשר היא באמת שכתוב ונשבעת חי אדוני באמת במשפט ובצדקה וכתוב ומשמו תשבע זכור את יום השבת לקודשו בסוד הברית שהוא יסוד שאחוז בו יוסף ועל זה נקרא שבת שהיוסף נקרא כל שבת גם כן כל שכל עונג ותפנוקים יוצא ממנה לקיים העולמות כולם ועל זה שבת כללות של עשה ולא תעשה משום שיוסף גם כן בחור שנוטל שני חלקים
תחזה בדיברות משנה תורה כתיב, וזכרת כי עבד היית במצרים, ועבדך אדוני אלוהיך משם, אך האוליפלון הורתה רזה אלה, ואך ההוא צדיקה דיסדבן חיים לעבדה במצרים, ואכילו לקבלי יהיו זכור את יום השבת. בוא וראה, בעשרת הדיברות שבמשנה תורה כתוב, וזכרת כי עבד היית במצרים, ועבדך אדוני אלוהיך משם, כאן מלמדת אותנו התורה סוד עליון, שהרי הצדיק ההוא שנמכר חי לעבד במצרים וחיללו אותו, לעומתו הוא זכור את יום השבת. ובגין כך אמר לון קודשה ברוך הוא לישראל, בבאו מנכון עבוד אחרין ההוא צדיקה דיסדבן על ידך ובאהבה לעבדה במצרים, ובאו חובה אתגזר עלייך ולהשתבדה בכו במצרים, ולכפרה ההוא חובה דזבינתון לנתרו יומה דשבתה והשתבק לכון דהיומה דשבת, לקבלי יהיו כדאוקימנה ברזה דמאמנותה. ומשום כך אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בבקשה מכם, יהיו זוכים הצדיק ההוא שנמכר אל אתכם והיה לעבד במצרים, ובאותו החטא נגזר עליכם להשתעבד בכם במצרים ולכפר החטא ההוא שמחרתם אותו. שמרו את יום השבת להתכפר לכם, שער יום השבת כנגדו כמו שבארנו בסוד האמונה. יומה קדמה לקבלי דאברהם, ההוא דכתיב חסד אל כל היום. יומה תניינה לקבלי דיצחק, ובגין כך יטיף קודשה ברוך הוא למדן אלמה. יומה תליטאה לקבלי דיעקב דיוקה ומצאי, ובגין כך יטיף גלי בעובדה דבראשית יקבו המים. יום ראשון כנגד אברהם הוא שכתוב חסד אל כל היום. יום שני כנגד יצחק, ומשום כך יושב הקדוש ברוך הוא לדון העולם. יום שלישי כנגד יעקב שהוקה ומצאי, ומשום כך כתוב בו במעשה בראשית יקבו המים. יומה רביעה לקבלי דוד דכתיבה, יהי מאורות מאורות חסר דעה כנסת ישראל, את לה נאורה מדינה, למד את יהיב לה על ידה דצדיק, אכילה מדוד כתיב דעני וביון, ולת חיים אל עמד את יהיב למיומוי דאדם, קדמה 70 שנים. יומה חמישה לקבלי דמשה, יומה שתיתה לקבלי דארון, וילון שישית ימי בראשית דלאלה אינון רמיזין בקירה, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד ככל בינון כול הכהון לצדיקיה. יום רביעי כנגד דוד שכתוב בו יהי מאורות מאורות חסר, שערי כנסת ישראל אין לה אור משלה, אלא מה שניתן לה על ידי הצדיק. כך גם דוד כתוב בו אני ואביון, ואין חיים אלא מה שניתן לו מימיו של אדם הראשון 70 שנה. יום חמישי כנגד משה, יום שישי כנגד אהרון, ואלו ששת ימי בראשית של מעלה הם שרמוזים בפסוק, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד ככל בשמיים וארץ לך, והם חלקיהם של הצדיקים. ברזדה הגדולה ברזד אברהם, הגבורה ברזד יצחק, והתפארת ברזד יעקב, הנצח חולקה דמשה, העוד חולקה דאהרון, כי כל לקבלי חולקה דיוסף, הממלכה חולקה דוד, ויוסף שבת יקרא לתתה לקבל צדיק חי אלמין, נקרא שבת לאלה, ובהקין כך כתיב על כן ציווך השם אלוקיך. בסוד זה הגדולה בסוד של אברהם, הגבורה בסוד של יצחק, והתפארת בסוד של יעקב הנצח, חלקו של משה, העוד חלקו של אהרון, ככל כנגדו חלקו של יוסף, הממלכה חלקו של דוד, ויוסף נקרא שבת למטה, כנגד צדיק חי העולמים שנקרא שבת למעלה, ושום כך כתוב, על כן ציווך השם אלוקיך. תחזה, כתבאו ישראל למכבש להראה, נכנען עקיף אולה שיטה יומין, חדה בכל יומה לקבל עינון זכאי קשות דעליון מתקיים על מה, וביומה שביעה שבע זמנין לקבל יומה דשבתה דיו לקבל צדיק דיו זן להו מקיים להו דכתיב, חצבה עמודי השבעה וכתיב, וצדיק יסוד עולם, יהיו יסודה ויקרה דכל עינון זכאין, ואי לב זכותרון דצדיקיה לב עבו יחלין למכבשה, אתה עוד הכתיב לא בצקתך וביושר לבבך, ולמן הקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך, כבד את אביך ברזה דנצח דאחיד בה משה ויעניק לה. דעה משה הווה מוקיר לקודשה, בריחו בהורתה. בואו ראה, כאשר רצו ישראל לכבוש לארץ כנען, הקיפו אותה שישה ימים, אחת בכל יום, כנגד אותם צדיקי אמת שעליהם עומד העולם, וביום השביעי שבע פעמים כנגד יום השבת. שהוא כנגד הצדיק שהוא זן להם ומקיים אותם, שכתוב חצבה עמודי השבעה וכתוב הצדיק יסוד עולם, הוא יסוד ועיקר של כל אלו הצדיקים, ואם לא זכותם של הצדיקים לא היו יכולים לכבוש אותה. זהו שכתוב לא בצדקתך וביושר לבבך, ולמען הקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך, כבד את אביך בסוד של הנצח שאחוז בה משה
ומשפיע לה, שהרי משה היה מכבד להקדוש ברוך הוא בתורה. תחת זה אליו הורתה דתייבת על ידי דמשה נביאה רבה, לעבור ידעים בני נשה לקודשה בערך ולעבור מוקירים לה. ועד ידע דהורית העוליב ברנש פולחנה דמרי ועוקיר לקודשה בערך הוא, ובגין כך כבד את אביך לקבלי דמשה. ובורא אם לא התורה שניתנה על ידיו של משה הנביא הגדול, לא היו יודעים בני אדם להקדוש ברוך הוא ולא היו מכבדים אותו, שהרי על ידי התורה לומד בן אדם עבודת קונו ומכבד אותו להקדוש ברוך הוא. ומפני כן כבד את אביך וכנגד משה. דבר אחר, כבד את אביך דת תורה שבכתב ואת אמך דת תורה שבעל פה, תקמה דאבא יאיב שפע לאמא הכינה מתורה שבכתב יאיב שפע לתורה שבעל פה, לא תרצח לקבל דרגה דחות דאחיד בארון, ובגין כך לא תרצח. ובגין דחת קטלינה לברנש ההוא זיווה, וחוד אלעד דעלה נתנים מיני העדה עוד הכתיב ועודין אפח עליי. ובגין כך אז הארלון קודשה ברוך לבני נשה דהו שופרה אלעד יהיב הלאון דלה איתלון מנהון והוא נמי רזדי שלמה. ובגין כך קיים הארון לחפרה ולנחסת קודשין, ועל פומד כפר לעמך ישראל ולה תנאף ברזה דצדיק דאחיד במן דאחיד בה, ויהיו רזה דחוכמתה, דהכנסת ישראל לה התחברת אלא באור דחזלה, ביסודה דאלמה וצדיק יסוד עולם. דבר אחר, כבד את אביך, זו התורה שבכתב, ואת אמך זו תורה שבעל פה, שכמו שאבא נותן שפע לאמא, כך גם התורה שבכתב נותנת שפע לתורה שבעל פה. לא תרצח כנגד דרגה של להוט שאחוז בארון, ומשום כך לא תרצח, משום שכאשר הורגים לו לבן אדם אותו זיו בחוד עליון שעליו לוקחים ממנו, זהו שכתוב ועודי נהפך עליי. משום כך מזהיר להם הקדוש ברוך הוא לבני אדם שאותו יופי עליון שנתן עליהם שלא ייקחו אותו מהם, והוא גם כן סוד השלום. ומשום כך עומד הארון לחפר ולשחוט שחיטת קדשים, ועל פיו כפר לעמך ישראל לא תנאף בסוד של צדיק שאחוז בה מי שאוחז בה, והוא סוד של החוכמה, שהרי כנסת ישראל לא מתחברת אלא באותו, לא מתחברת אלא באותו שראוי לו ביסוד של העולם, בצדיק יסוד עולם. דבר אחר, החירולפינה ברזה ומאמנותה, כבד לקבל כנסת ישראל, לא תרצח לקבל דרגה דנצח, לא תנאף לקבל דרגה דעוד. דבר אחר, כבד לקבל, יהי מאורות עובדה דבראשית, לא תרצח לקבל ישרצו המים שרץ נפש חיה, בגין כך נפש חיה לתקטול, לא תנאף לקבל צוצי הארץ נפש חיה למינה, בגין כך לא תנאף ביתתה דלב מנח דלב אי בת זוגך. דבר אחר, כך למדנו בסוד האמונה, כבד כנגד כנסת ישראל, לא תרצח כנגד דרגת הנצח, לא תנאף כנגד דרגת העוד. דבר אחר, כבד כנגד יהי מאורות של מעשה בראשית, לא תרצח כנגד ישרצו המים שרץ נפש חיה, משום כך נפש חיה לא תרצח, לא תנאף כנגד תוצא הארץ נפש חיה למינה, משום כך לא תנאף באישה שלא מנח, שהיא לא בת זוגך. דבר אחר, הוא סיומד עשר המין רען דהורייתא, לקבל עתיקה דעתיקין ראשיתה דחולה לאחדה סופה בראשה למעבה כולה חד, והדלה שערה בהו בקדמיתה לעולפה ברזה אילאה עד ען, אתר דתייבת לרשותה למשה אומן אתר קביל הורייתא מזער אנפין, אמר שבע אמירן לקבל שבע דרגין אילאין דרמזין בקרה לך השם הגדולה וכו'. ועד האור אתר הסתכל משה דכתיב, פנים בפנים דיבר השם ממשה, פנים דברה קדישה, בפנים דברתה, פנים דברית, פנים דארון, וכיוון דתחבר הוא דיבר השם, אומן אינון, שבעה אמירן, דינון, גימן דרגין אילאין דעתיקה קדישה, התאמרו לקבלון גימן אמירן, בתראין וסליקו מיטתה לאלה. דבר אחר הוא סיום של עשרה דיברות התורה כנגד עתיק העתיקים. ראשית הכל, לחבר סוף בראש, להיות הכל אחד, וזה שלא התחיל בהם בהתחלה ללמדך סוד עליון, עד איזה מקום ניתנה לו רשות למשה ומאיזה מקום קיבל תורה מזעיר אנפין, אמר שבעה דיברות כנגד שבעה מדרגות עליונות שרמוזות בפסוק לך השם הגדולה, ועד המקום ההוא הסתכל משה, שכתוב, פנים בפנים דיבר השם עם משה, פנים זה בן הקדוש, בפנים זו הבת, פנים זו הברית, בפנים זו הארון. וכיוון שהתחברו, דיבר השם, ומי אלו שבעה דיברות שאלו שלוש מדרגות עליונות של העתיק הקדוש, נאמרו כנגדן שלושה דיברות אחרונים ועולים ממטה למעלה.
לא תגנוב לקבל אימא אלה בינה דיינקה מחוכמה אומן דעית בבינה יקרה מבין דבר מתור דבר כמן דגני ונסיב מה דעית בליבה דחכם דעוליף לחוכמתה בורתה דאף על גב דהשתרה לגבי בינה לינקה מחוכמה גניבה אית מסתרה אחרה דאסיר ואמר לא תגנוב סתם לא תגנוב כנגד אימא עליונה בינה שיונקת מחוכמה ומי שיש בו בינה נקרא מבין דבר מתוך דבר כמי שגונה ולוקח מה שיש בליבו של החכם שלימד אותו חוכמה והתורה אף על גב שהותרה אצל הבינה לינוק מהחוכמה גניבה יש מהצד האחר שאסור ואמר לא תגנוב סתם לא תענה ורעך לקבל דרגה אילאה דחוכמתה דעה ברנש להכיל לעטבה פתגם אלא בגין דרגה דרוכה אילאה דחוכמתה דעית בה הדע עוד הכתיב וחכם יענה דעת רוח ואף על גב דעה יעניה דיו אני אית בהו קיומה דאלמה וסיועה לאלמה למנדה למראה ויהיו ברזה דמאמנותה אית עניה מסתרה אחרה דאסיר הדע עוד הכתיב לא תענה לא תענה ברעך כנגד מדרגה עליונה של החוכמה שהרי בן אדם לא יכול להשיב דבר אלא משום מדרגה של רוח עליונה של החוכמה שיש בו. זהו שכתוב החכם יענה דעת רוח ואף על גב שזו ענייה שהוא עונה, יש בזה העמדת העולם ועזרה לעולם לדעת לקונו, והוא בסוד האמונה ויש ענייה מצד האחר שאסור, זהו שכתוב לא תענה, לא תחמוד, מקבל דרגה סתימאה אלעד אלא מחושבן בתליין. ולת באלמה דהינדה ההוא דרגה בגין דיו סתימה דסתימין וחד צליק במחשבה אלאה תמירה ברא אלמה אלאה ואלמה תתאה ברגיעה חדה הדאו דכתיב יעמדו יחדיו והאי מחשבה סתימה וברנש איתלה מחשבה סתימה דלת דיעדה בה אלא קודשה בערך ובלכודוי והאהבה בברנש למחשב מילין דאורייתא מילין דמצווה בגין דהו מחשבה אלאה נגדה מבואין דילה לאתרה דחוכמתה ולה את פרש כלל לא תחמוד כנגד מדרגה סתומה עליונה שכל המחשבות בה תלויות ואין בעולם שידע מדרגה ההיא משום שהוא סתום הסתומים וכאשר עלה במחשבה עליונה נסתרת ברא עולם העליון ועולם התחתון ברגע אחד זהו שכתוב יעמדו יחדיו והאם מחשבה סתומה ובן אדם יש לו מחשבה סתומה שאין יודע בה אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו ונותן בו בבן אדם לחשוב דברי תורה דברי מצווה כדי שאותה מחשבה עליונה תמשיך נביאות שלה למקום החוכמה ולא יפרט כלל. ומאה חוכמתה אלה נפקה תורה ונגיד שקיותה עד האור, עתרה דחוכמת התאה דקרי מצווה, ועל דמן דחשיב למיבת מצווה כאילו עשאה בגין דגרים למתי סיפוקה דברכן מהי מחשבה אלה, עד אתר דקרי מצווה וכאילו עשאה כמד הית אמר, ועשיתם אותם. ומחשבה דר רשע דחולה ואף על גב דבסתרה, דמחשבה אלה התייחיב לרשותה למילין דמצווה, מילין דלב מצווה אסירין, עוד הכתיב לא תחמוד. ומגו החוכמה העליונה יוצא תורה ונמשך השפע של עד המקום ההוא של החוכמה התחתונה שנקראת מצווה. ועל זה מי שחושב לעשות מצווה כאילו עשה משום שגורם להביא שפע של ברכות מהמחשבה העליונה היא עד מקום שנקרא מצווה וכאילו עשה. כמו שנאמר ועשיתם אותם מחשבה זו ראש של הכל. אף על גב שמצד המחשבה העליונה ניתן לו רשות לדברים של מצווה. דברים שאינם של מצווה אסורים, זהו שכתוב לא תחמוד. בתח הזה מה הייתה אמה כולו אמירן לקבל כל כתרה וכתרה מצוות עשה בעתרה דחזלה ומצוות לא תעשה בעתרה דחזלה. ואינון תלתה בתראה, אינון לא תעשה מכללה דעשה, כדאוקים לה בכולו אף על גב דהי שרה, הי אסיר, בגין דאינון לקבל עתיקה דעתיקין דחסד ורחמים גדולים תליין בה ולה התחזה אלא למצוות עשה. בגין כך דייק מיניו דלה התפנה ברנש לסתרה אחרה וראשים לאו במצוות לא תעשה ואזהר לון לבני נשה בלב עליי אמירה בתראה דהי כללה דאורייתא. בו ראה כל הדיברות כנגד כל כתר וכתר. מצוות עשה במקום הראוי להן ומצוות לא תעשה במקום שראוי להן ואלו שלושה אחרונים אלו לא תעשה מכלל עשה כמו שבארנו בכולם. אף על גב שזה מותר זה אסור מפני שאלו כנגד עתיק העתיקים שחסד ורחמים גדולים תלויים בו ולא ראויים אלא למצוות עשה מפני כן דייק מהם שלא יפנה בן אדם לצד אחר וסימן אותם במצוות לא תעשה והזיר אותם לבני אדם בלב על זה הדיבור האחרון שהיא כללות התורה אומן דעבר על היי כאילו העבר על כל אורייתא בגין דיור לאלה ראשיתה דחולה כללה דקולה ואית ברנש
ליבן אש עבר עליי ועשתם מחשבתם מעורכים דאורייתא כדין ידבק בסתרה אחרה לשקר וכדין עתה לידי לא תענה ברעך כדי אשכחן גבי אחיו דחמית קרמה דנבות וכדין עשאידו עלי שקרה ומהי עתה ברנש למעבר על כולו אמירן אבל כד יהיו עזיל בעורכי דאורייתא וחשיב באורייתא ופיקודוי כדין התפשט האם מחשבה בכולו דרגין מסתרה דאמת מסתרה דמימנותה אלאה ומי שעובר על זה כאילו עבר על כל התורה משום שהוא למעלה ראשית של הכל, כללות הכל, ואם בן אדם עבר על זה ואיתה מחשבתו מדרכי התורה, אז נדבק בצד האחר של שקר ואז בא לידי לא תענה בערך, כמו שמצאנו אצל אחיו, שחמד הקרם של נבות ואז העידו עליו שקר, ואז העידו עליו שקר, ומכאן בא בן אדם לעבור על כל הדיברות, אבל כאשר הוא הולך בדרכי התורה וחושב בתורה ובמצוותיה, אז מתפשטת המחשבה היא בכל המדרגות מצד האמת, מצד האמונה העליונה. ותח הזה. תהה נעיצין כולהו אמירן דלה להסתה מחשבתה וראותה לסתר אחרה וחד ברנש מדבק בהי כדין כולו אלמין מתמלאן ברכן אלאין דנגדין מעתיקה סתימה דילה לא תרצח לא תנאף לא תגנוב לא פסקה תאמה בכל הנטלת בילה דפסקה תאמה לה ותיקונה לאלמין ויהיה אסיר לן לקטלה נפשה באלמה ואף על גב דיעבור על הרעתה אבל במה דפסקה תאמה אסיר ושרי. בואו ראה שרי כביעות כל הדיברות שלא יתם מחשבתו רצונו לצד האחר וכאשר בן אדם נדבק בו זה אז כל העולמות מתפלאים ברכות עליונות שנמשכות מעתיקה סתימה שלה לא תרצח לא תנאף לא תגנוב לא יש טעם מפסיק בכל שלושת אלה ואם לא היה טעם מפסיק לא היה תיקון לעולמות ויהיה אסור לנו להרוג נפש בעולם אף על גב שיעבור על התורה, אבל במה שיש הפסק טעם, אסור ומותר. לא תנאף. אי לב דפסקה, תאמה, אסיר אפילו להולדה או למחדה ביתתך חדוות המצווה, במה דפסקה תאמה, אסיר ושרי. לא תנאף. אם לא טעם מפסיק, אסור אפילו להוליד או לשמח באשתו שמחת מצווה, ומה שאתה מפסיק אסור ומותר, לא תגנוב אליו לפסקה תאמה הווה אסיר אפילו למגנב דעתה דרבה בהורייתא, או דעתה דחכם מסתכלה בה, או דיינה דדאין דינה לפום טענה דצטריך לה למגנב דעתה דרמאה, ולמגנב דעתה דתרוויהו להפקה דינה לנהורה, ובמה דפסקה תאמה אסיר ושרי, לא תענה ורחה את שקר, הכה לא פסקה תאמה, בגין דאסיר הוא כלל כלל. ובכל מילי דאורייתא קודשא ברוך הוא שווה רזין אלאין ואוליף לבני נשה אורחה לתקנה בה ולמהך בה כמד העת אמר אני השם אלוקי אני אדוני אליך מלמדך אלוהים מדרכך בדרך תלך לא תגנוב אם לא היה טעם מפסיק היה אסור אפילו לגנוב דעת של רבו בתורה או דעת של חכם כדי להתבונן בה או דיין שדן דין, דין לפי טענה שצריך לגנוב בדעת הרמאי ולגנוב בדעת שניהם כדי להוציא את הדין לאור במי שמפסיק הטעם אסור ומותר לא תענה ברכה את שקר כאן לא מפסיק טעם משום שזה אסור כלל וכלל ובכל דברי התורה שם הקדוש ברוך הוא סודות עליונים ולימד בני אדם דרך להתקן בה וללכת בה וכמו שנאמר אני אדוני אליך מלמדך להועיל מדרכך בדרך תלך דרך תלך ופחי לא תחמוד לא פסיק טעם הכלל בי תמה אפילו חימודה דורית האסיר כבנדלה פסקה את לחזי בחולו עבדת תורתה כלל ובהי עבדת פרד בעת ראיך השדה ובעבדו בכל מילי דאלמה אבל הורתה היא חמודה תדיר שעשועים בניזה דחייד ארכד יומין בעלמה דין ובעלמה דעתה אף כאן לא תחמוד לא מפסיק טעם כלל ואם תאמר אפילו חימוד של התורה אסור כיוון שלא מפסיק הטעם בו ראה בכולם עשתה התורה כלל ובזה עשתה פרט בית ריחה שדהו ועבדו בכל דברי העולם אבל התורה היא תמיד חומדים אותה שעשועים גנזי חיים אורך הימים בעולם הזה ובעולם הבא הנה עשר אמירן דאורייתא אינון כללה דכל פיקודי אורייתא כללה דלילה ותתה כללה דכל עשר אמירן דבראשית אלין התחקקו הלוכי אבנין וכל גניזין דהבו בהו התחזון לעיניהון דחולה למנדה ולהסתכלה ברזת את הרג פיקודין דורייתא לכלילן בהו כולה התחזה לעינין כולה יהיו בסחלתנו להסתכלה בליבד ישראל כולהו וכולה הווה נעיר עיניי הוא עשר האמירות הללו של התורה הן כלל של כל מצוות התורה כלל של מעלה ושל מטה כלל של כל עשר
האמירות של בראשית, אלה נחקקו על לוחות האבנים, וכל הגנזים שהיו בהם נראו להם כל לדעת ולהסתכל בסוד של תרי"ג המצוות של התורה שכלולים בהם, הכל נראה לעיניים, הכל בתבונה להתבונן בלב של כל ישראל, והכל היה מאיר לעיניהם. באו שאתה כל רזין דאורייתא וכל רזין אילן ותתאין לעדי מיניו, בגין דאבו חמאן אינה בעינה, זיווי קרא דמראון מדה לאהבה כהו יומה מיומה דדברי אלמא דקודשה ברוך הוא יתגלה בעיקרי על תורת סיני. באותה שעה כל סודות התורה וכל הסודות העליונים והתחתונים לא זזו מהם, משום שהיו רואים עין בעין את זיו כבוד ריבונה, מה שלא היה כמו אותו היום מיום שנברא העולם, שהקדוש ברוך הוא התגלה בכבודו על הר סיני, ויתמה התנינה דחמאת שיפחד על הים. מה דלך המה יחזקן נביאה יכול כהו יומה דקיימו ישראל על תורה דסיני לב אחי, בגין דהו יומה דקיימו ישראל על תורה דסיני, העבר זוהמה מיניו וכל גופין הרו מצחצחן כצחצחה דמלאכין אלאין, כד מתלבשן בלבושי מצחצחן למיבת שחוטה דמראון, ואם תורה... ואם תאמר רשנינו שראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא יכול כמו אותו יום שעמדו ישראל על הר סיני, לא כך, משום שאותו יום שעמדו ישראל על הר סיני עברה מהם הזוהמה, וכל הגופים היו מצוחצחים כצחצוח של מלאכים עליונים כשמתלבשים בלבושים מצוחצחים לעשות את שליחות ריבונם, ובהום מלבושה מצחצחה העלין לאשה ולד החנין כגוונה דאום הלכה דמנוח כד התחזה לב ועל בשלהובה וסלית לשמיה דכתיב ויעל מלאך השם בלהב המזבח וכד העבר מיניו הוא זוהמה השתערו ישראל גופין מצוחצחין בלה תינופה כלל ונשמתין לגור כזוהרה דרקיה לקבלה נהורה. באותו מלבוש מצוחצח כנכנסים לאש ולא פוחדים כמו אותו המלאך של מנוח כשנראה לו ונכנס בשלבת ועלה לשמיים שכתוב ויעל מלאך השם בלהב המזבח ושעברה מהם אותה זוהמה, נשארו ישראל גופים מצוחצחים בלי תינוף כלל ונשמות בפנים כזוהר הרקיע לקבל את האור. אך יהבו ישראל דהבו חמאן ומסתכלן גוי קרא דמראון מה דלה הווי אחי על ימה דלה התעבר זוהמה מיניו בהו זמנה, ואחה בסיני דפסקה זוהמה מגופה אפילו עוברין דמאימן אבו חמאן ומסתכלן ביקרא דמראון וכולו קבילו כל חד וחד כדקה חזלה. כך היו ישראל שהיו רואים ומסתכלים לתוך כבוד ריבונה, מה שלא היה ככה לים שלא עברה מהם הזוהמה באותו זמן, וכאן בסיני כשפסקם הזוהמה מן הגוף אפילו עוברים במאי אמותיהם היו רואים ומסתכלים בכבוד ריבונם וכולם קיבלו כל אחד ואחד כראוי לו. והאו יומה הווה חדווה כמה קודשה בריחו יתר מיומה דדברי אלמה, בגין דיומה דדברי אלמה לא הווה בקיומה דקבלו ישראל הוראיתה דכתיב אם לא ברית יומה ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. באותו יום שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מן היום שנברא העולם, משום שהיום שנברא היום לא היה בקיום עד שקיבלו ישראל תורה שכתוב אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הבנתי קבילו ישראל לא ראיתה על תורה דסיני כדין התבשם אלמה בהתקיימו שמיה והרער ושתמודעה קודשה ברכו אלה ותתאה מסתלג בעיקרי על כולה ועלהו יומה כתיב אדוני מלך גאות לבש לבש אדוני עוז יתעזר ואין עוז אלא תורה שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. כיוון שקיבלו ישראל תורה על הר סיני אז התבשם העולם והתקיימו שמיים וארץ ונודע הקדוש ברוך הוא מעלה ומטה והתעלה בכבודו על הכל, ועל אותו יום כתוב אדוני מלך גאות לבש לבש אדוני עוז יתעזר ואין עוז אלא תורה שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.